בדיוק היום זוהר כץ מקיבוץ יוטבתא בת 22, אבל במקום לחגוג יום הולדת בנופים המדהימים של קוסקו בפרו, היא מורדמת ומונשמת במחלקה לטיפול נמרץ בבית החולים בלימה, בירת פרו. צפה הרשת בפוסטים הקוראים למטיילים להגיע ולתרום דם בבית החולים בפרו. עשרות אלפים שיט... I grew up overnight. I played alone, I played on my own. I survived. Hey, I wanted everything I never had. Like the love that comes with life. I wore envy and I hated that. But I survived. It took her to a place where all the demons go, where the wind don't change and nothing on the ground can ever cool. No hope, just lies and you're taught to cry in your pillow. But I survived. יום הולדת שמח. המון המון מזל טוב. אני שולחת לך את כל האנרגיות הכי טובות בעולם. אין עלייך, את מלכה. בואו, רוצים לאחל לזוהר המדי? מה? והחמו? דה. והמקסי? מה? חכים לפה להכין לך ארוחת בוקר. יש לך בריאות ואושר ושמחה בלב. יש לך רפואה שלמה. לדת רוחך. יום משפחה שמח למשפחת כץ. אוהבים אתכם. רבה רבה רבה. לכל מי שנרתם לעזור ולתרום ובאמת לעזור לי לצאת מהסיטואציה הלא פשוטה שהייתי בה. זכי לארץ. אוהב אותך המון. ונתראה בקיבוץ.